מייצר דברן בחסימה, טוני קאר, פנוי לגמרי, זריקה ראשונה, הולכת פנימה, וטוני קאר, עכשיו טוני קאר, תנאי הסרור על הפרקט, לראשונה הערב, קאר, והנה סרור מפנה לו את הדרך. קבוע שגם אוסטרליה שחק באיטליה, זאת אומרת בוסקליה מכיר את, גם טילמן היה באיטליה וברור לי שהוא בדק עליו שם, לא, טוני קאר הולך צבע בקלות. עוד מסירה של טוני קאר, מגיע לפרנקס, גם הזריקה שלו קטרה, קאר על הריבאונד, קאר עם החדירה, עם הפלוטר הקצר. שתי הדקות האחרונות מתחילות כאן, באלת. קאר מרחף לו, מדלג לו, עושה סל, יש גם עבירה. גודל, אין דוף שם למעלה, הולך לתוך הצבע, היה איזשהו מגע עם... בראון נועל שם בצבע את ארצי, הכדור לא מגיע אליו. קאר רוצה את זה לבד, אלמת יאנג, וקאר מרגיש עכשיו חם. טוני קאר, לקח את פטווי על הגב שלו, קאר מסתובב, קאר עם השתיים. הלכו לפוסט-אפ, הוא יצר את המגע לתוך הידיים של פטווי שהיה רך, פטווי נתן לו להגיע. טוני קאר, על ארצי, שוב פוסט-אפ, שוב נקודות, וארצי שומר קשוע. קאר. שש שניות על שון הזריקות, טוני קאר מול אביבי, זה הכל לבד, וקאר עם השתיים. אבל הכל לבד.